מה זה אומר? לא יודע, אבל עולים. בכל זאת ים אל ים. ימנים יהודים לי רק. הפסקת 10, פעם היה פה שקט. מזרחה. נחל בצת. נחל בצת. הטלפון, והוא ישלים את כל המידע שהוא לא עשה. אחד המקומות אפילו הרומנטיים. כזאת. הרווחת תמונה. וחיוך חיוך על הפנים, חיוך קל, והדמומיות באזור הלחיים. כן, חנן, מה אתה עושה? על הקרקע. תחילת הליכה עם ארטיקים. מקום מושלם לארוחת צהריים. נכון? עמית עוד לא שם נעליים. פלד הראשון עם תיק. פלד הראשון עם תיק. נחל כזיב, מטרה להגיע לעין תמיר. הממשלה אחראית לעשות את המקסימום לטובת כלל אזרחי מדינת ישראל. אז זה העין. שנייה, עוד רגע. פשוט אחד התמונות הפסטורליות שיהיו לנו. הליכה מהמעיין לעבר החניון באבירים. עלייה אחרונה ליום ראשון. תם. וואלה, נעליים שרדו יום מצד אחד, אבירים. ניתן להם עוד יום אחד קילות, מדורה, עניינים, שגב תחייך. לא רואים דבר מלבד עצמם. כל השערות ביד. לקשרים וללא קשרים. סלסה רוזה ופסטה, ולנו לאורז עם שועית. כאן הכלים של כלים מחר.